חשב על הארמית, כי נגיד מנחם, הוא לא אהב כל כך להשוות לארמית, אפילו שאני חושב קצת גם עשה את זה. אבל האם בן עזרא ראה בארמית שפה אחות, או שאמר לו, תעזבו אותי, גם ערבית אגב, זאת אומרת. נכון, בעצם אבן עזרא, בזה הוא דווקא ליברל, או מכיל היום אומרים, נכון? בנקודה הזאת, הוא לא טהרן כמו מנחם, בשום פנים ואופן לא, הוא לא פרוץ כמו אבן ג'נח, שהוא ממש לש את כל השפות ככה, בעיסה אחת, אבל הוא בהחלט מכיל גם את ה... הוא רואה, הוא גם כתב את זה, גם שפה ברורה וגם מקומות אחרים, הוא כתב שהוא רואה את השפות האלו כשפות החיות, את הערבית ואת העברית, והערמית, גם ערמית. ערבית הוא, את הערבית הוא מאוד, כיבד מאוד. הוא גם מנע כל מיני תופעות פונולוגיות ומורפולוגיות משותפות שיש בכל השפות האלו, והוכיח ממש, זה אולי תחילתו של הדקדוק המשווה, השמי המשווה, הוא הוכיח את קווי הדמיון, הראה את קווי הדמיון בין השפות האלו, והשתמש השתמש בהן כדי להסביר תופעות, יש לנו מערבית הרבה תופעות, אני לא יכולה עכשיו להרחיב, גם הארמית, אבל אם הזכרת, אם התעקשת על הארמית, אירם, אז דווקא מעניין, שלגבי הארמית, הוא טורח להגיד, שהיא שפה נחותה, איכשהו. וואי, איך הוא אומר את זה? יש לך ציטוט? צריך להיות לי כאן ציטוט, אבל הניירות שלי מפוזרים כאן על ה... אתם לא רואים אותם, אבל כרגע אין לי כוח לחפש אותם, אבל אני רק זוכרת, אני זוכרת את הדוגמה יותר יותר מאשר את ההגדרה. הדוגמה שהוא מביא להראות את הנחיתות של השפה, אז הוא מביא, אחת הדוגמאות שלו היא שהוא אומר שאי אפשר לדעת, כשמדובר במילה מיודעת, אי אפשר לדעת אם היא מיודעת, אם סימן ידוע בסוף, אם סימן א בסוף, כמעט א', אי אפשר לדעת אם היא מיודעת או סתמית. המילה ארעה, ארץ בארמית, היא גם ארץ וגם הארץ. אז הוא אומר, איזו שפה היא זו, שאי אפשר לדעת אם זה ארץ או הארץ. אז הוא ככה טורח להקוץ את הארמית על הדרך, אבל את הערבית הוא מכבד מאוד, ושוב אני מוכרחה לחזור לנקודה הזאת של השניות שלו, ושל הביקורת העצמית שלו, של הרצו ושוף שלו. אני מאוד מעריך את הקשרים של שלוש השפות, בין שלוש השפות האחיות האלה, אבל העברית היא הראשה והיא הקדמונית. ואת הציטוט הזה אני זוכרת בעל פה, כי אני אוהבת את המילה הראשה. כן, אני זוכרת שאמרת את זה בפרק. שהיום מתווכחים אם יש כזאת מילה או לא. בפרק של שמונה שהתארחת. נכון, כן. אז אני אוהבת. אגב, אני רוצה לחבר את מה ששאמרת. בבקשה. אמרת מצד אחד הוא לא מסכים עם מנחם שלא להשוות בשפות אחיות. מצד אחר הוא לא מסכים עם אבן ג'נח שעושה את זה כנראה יותר מדי לפי אבן עזרא. שפה את מעידה על איזושהי דרך עצמאית. לא, רגע, אני מוכרחה לתקן. הוא לא מסכים עם אבן ג'נח, לא אמר מילה של אי הסכמה. סליחה. לא, אני פשוט, באחד ממחקריי, השוויתי את ההתבטויות של שלושת האישים האלו, מנחם, אבן ג'נח, ואבן עזרא, זאת המסקנה שהגעתי אליה שהוא עושה את זה פחות מאבן עזרא. מהניתוחי, כן, ממה שקרה בפרקטיקה שלו. אז רגע, אז בוא נתחבר למה בעצם... אבל להפך, הוא בעמדה אחת עם אבן עזרא.